כי אנחנו הולכים עכשיו לבית חולים לעשות היפוך לתינוק. לא ישנתי כל כך בלילה, נראה לי שהייתי בלחץ. העובר החמוד שלנו במצב עקוז, ואמרו שהאופציה האחרונה לעשות זה ממש היפוך חיצוני. היה בוקר מאתגר. זה היה כואב כאילו ברמות, אבל כל הזמן חשבתי על שיה וגיא היה לידי ונתן לי יד, כאילו זה, הכאב כל כך לא היה רלוונטי באותו רקע, רק רציתי שזה יעבור, רק רציתי שזה יצליח. וואי, אני הכי גאה בעצמי, כן, הייתי הכי חיה רעה. פשוט באיזשהו שלב לא רצו לנסות יותר מדי, כי גם מפחדים לעשות איזשהו נזק לעובר. וכאילו לא האמנתי שאמרו שזהו, שכבר יותר מזה לא כדאי לנסות. ואז הרופאה באמת שלי אמרה לי שאנחנו צריכים לקבוע תור לניתוח קיסרי. זה כל כך לא משנה, הרי ברור שהתוצאה היא מה שמשנה, וברור שהתוצאה הסופית היא שהכי חשוב שאני והעובר נהיה בסדר, וכל השאר לא משנה. כל כך רציתי כאילו להרגיש שוב את הלידה ואת החוויה הזאת. כמה שארוך וקשה בפעם הקודמת, הייתה לי ממש לידה מדהימה, ונשארתי עם החוויה מהממת. וכל כך כאילו רציתי לחמוד את זה שוב פעם. צריך קצת יותר לקרוא ולהתחבר מהמקום הזה ולהבין שזה חוויה אחרת, שלכל דבר יש סיבה. אז מפה לשם אני עוד רגע אהיה עם תינוק ביד, זה תאריך קבוע מראש. נעשה היפוך שיער, נשקיע בציפורניים, אני יודעת בדיוק מתי זה הולך לקרות. שיהיה לנו בהצלחה. יצאתי מהבאסה ואני הולכת, אחרי שחפרתי וקראתי, לנסות כמה תרגילים בניסיון להפוך את העובר. די, אני לא מקיישת. אוקיי, תרגיל ראשון, הליכת אגן. לכי על עצמות הישיבה של האגן כמה מטרים. ללכת על עצמות הישיבה של האגן? הליכה בעמידת שש. החתולה לא מבינה, אין לו קצת הרגש. כלב ראש למטה. איך אני רואה שאתה חייבת לראות את זה? אני לא מבינה. אמרו לי שיכול להיות שוואצו עם תנועות של פתיחת האגן יכול להיות לעזור. אז אני הולכת לנסות את זה גם. המצב הוא כזה, אנחנו הולכים לכל הקופה, אנחנו הולכים להעביר מים מפה לפה. מנחל סף, תקראו איזה רפואה אלטרנטיבית, תקראו איזה אמונות, אבל אני חושבת שזה עובד וזה מצליח. אני בעצם שגיא זורם איתי על זה. אתה מוכן? כן, זה לא הצליח, זה עכשיו את הבריחה. הגענו.
קח מים. עשינו את זה. אם הוא יתפך, אז פעד בסדר. ברור. חיים שלי.